תשתדל כל אחד מאיתנו כבר מהיום, מהערב, להתחיל להכין את עצמנו לערב שבת קודש. יקרא לקראת אלוקיך ישראל. אדם צריך להתכונן לקראת הקדוש ברוך הוא, הנשמה היתרה שבא לאדם ביום השבת. ותשתדל כל אחד ואחד מעם ישראל, ובפרט מקהילת קודש שובה ישראל, שלא יהיה מציאות שנכנס שבת בלי שאדם נותן צדקה לאיזה אני. לא יהיה מציאות שאדם יישב בשולחן שבת ולא יהיה איזה אדם שיושב בשולחן שבת ויש מצדקה מאותו אדם שנתן לו. אדם צריך שיהיה לו בשבת קודש זכויות של חסד וצדקה שהוא עזר לעניים. ויום שישי זה יום של אדם, שאדם צריך להכין את עצמו במידות טובות, בהנהגות טובות, להיות מוכן לערב שבת קודש. כל יהודי צריך להשתדל יום שישי להכין את עצמו הכנה גדולה ביותר, לטבול במקווה, ומי שלא יכול לטבול במקווה, לעשות את הנטילת ידיים שכתובה בספרים הקדושים, שיש בה סגולות וזכויות גדולות ביותר. ולהכין את עצמו בעבודת השם. אדם צריך לעשות אירועי תשובה ביום שישי. לפני שנכנס שבת, אדם חייב להיות עם אירועי תשובה גדולים ביותר. וידוע מה שכתוב בספרים הקדושים, שהנשמה יתרה באה להיכנס לאדם בתוכו ביום שישי והיא בודקת. אם האדם הוא קדוש וטהור ויש לנשמה מקום להיכנס, היא נכנסת בשמחה. אבל אם הנשמה אין לה מקום להיכנס, ויש בפנים האדם עבירות וחטאים ומעשים רעים, אז הנשמה לא בשמחה. וכל השבת האדם ממורמר, ואדם לחוץ בתוך עצמו, ומחכה שיצא שבת, ובאים לו מחשבות רעות בראש, ובאים לו דאגות בראש, וכל הבעיות שבעולם עולים בדעתו ביום שבת. אבל אם האדם ירר בתשובה ונכנס לשבת בשמחה, אז הנשמה יתרה נכנסת לתוך האדם בשמחה, ויש לאדם התעלות הנפש ורוממות הנפש גדולה ביותר. וכך אדם צריך לחשוב ביום שישי, מתי שהוא נמצא בכניסת שבת, מתי שהוא מתפלל בבית כנסת, הוא צריך לדמיין בנפשו שכמו חתן וכלה. התפילה של 18 בבית הכנסת זה 7 ברכות ב-18. לא אין 18, אלא יש 7 ברכות. מה זה 7 ברכות האלה? 7 ברכות האלה זה כמו 7 ברכות שיש בחתונה, שיש 7 ברכות בחתונה. אז התפילה של 18, מתי שאדם מתפלל 18, אדם מדמיין בנפשו שזה 7 ברכות של החתונה. מתי שאדם יוצא מבית הכנסת, הולך לביתו, הגמרא אומרת שתי מלאכים מלווים את האדם מבית הכנסת עד לבית שלו. מה זה שתי מלאכים האלה? זה שתי עדים. כמו שבחופה צריך שתי עדים, אז גם לאדם יש שתי עדים שמלווים אותו. 7 ברכות בבית כנסת ב-18, שתי עדים, שתי מלאכים שמלווים אותו. האדם נכנס לביתו, ואז הוא מתחיל לומר שלום עליכם, מקבל את הקלה, שזה שבת קודש, ואחרי כן אשת חיים נמצא, זה השבת קודש, ואחר כן אדם עושה קידוש על היין, זה החופה והקידושין שאדם עושה עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה הקדושה, עם השבת. ואדם כך צריך לדמיין בעצמו. העדים, 7 ברכות, החופה והקידושין, הקידוש, וזה כמו חתן וקלה ביום החתונה. וכמו שכתוב שחתן מוחלים לו על כל עוונותיו, כך הכוח של שבת קודש למחול לאדם על כל העוונות שלו. ואדם צריך להקפיד בשבת כל הקפדות הגדולות ביותר, ולהתנהג בקדושה ובטהרה. השולחן של שבת, מתי שהאישה מכינה את השולחן, תשים ידיים על השולחן ותאמר זה השולחן אשר לפני השם. וכל הדברים וכל ההנהגות הגדולות והקדושות, יש בזה כוח גדול לרומם את האדם. ומתי שהשבת יצא לאדם בקדושה גדולה, זה משפיע על האדם כל השבוע כולו. הסבא הקדוש שלנו, רבי מאיר אבוחציר, היה אומר, משבת קודש אני מרגיש איך יהיה שבוע הבא. אם השבת קדושה וכל רגע מתומצת בקדושה, קדושה גדולה, כל השבוע יהיה מבורך. אם יש בשבת דאגות, מחשבות לא טובות, חולשת הדעת, סימן שכל השבוע ככה יהיה. לכן יקווה השם יחליפו כוח. ולנצל את השבת כולו בקדושה ובטהרה, בעבודת השם, לימוד בספר אור החיים הקדוש, לימוד בפה ליועץ, לקרוא את ספר דברים. הדברים האלה מרוממים ומכינים את האדם שיהיה לו הכנה, כלי קיבול לקראת השבוע כולו. מהיום להתחיל לעבוד על עצמנו, צדקה לתת לעניים, להכין את עצמנו בהירורי תשובה, להיכנס לשבת קודש בקדושה ובטהרה, וכך נזכה בעזרת השם לאור גדול, להצלחה ולברכה ולסייעתא דשמיא הגדולה.